היום, כקבוצה למען הקהילה, אנחנו תמיד מכבדים פה הרבה אירועים, והיום זה אירוע מיוחד. אנחנו מכבדים ילד מיוחד בשם עידן יוחנן. עידן יוחנן, כל המשפחה שלו היא משפחה של מתאפקים. עידן יוחנן הוא ספורטאי, ובשביל רגעים כאלה אני שמח שבלפור 60 קיים, בשביל להעניק לילדים האלו את החוזקה ואת הכבוד שהם צריכים, ותמיד אני אומר, לכבד את החלש. אז אני רוצה לפני הכל להזמין אליי את השופט מספר 1 של בלפור 60, איגור סגל. אני רוצה להזמין, קוראים לו עידן יוחנן, מחיאות כפיים לעידן יוחנן. ומי שהתמודד בקרב המיוחד, קרב הצדעה לעידן יוחנן, אני רוצה להזמין, בואו אליי מחיאות כפיים. ולפני שנתחיל, אני רוצה להזמין גם את אבא של עידן יוחנן. איפה אבא? אלכסי, בוא. אני רוצה שאלכסי וגם הסבא, בוא בוריס, משפחה שמגיעה מתחום הספורט, מזנכת לספורט. אני רוצה שתגידו כמה מילים לחברים. קודם כל תודה רבה על ההזמנה, וזה לא מובן מאליו. אני מאוד מכבד אותך וכל המשפחה מכבדים אותך על זה שאתה קודם כל עושה למען הקהילה. אתה עושה למען הקהילה. קודם כל אתה למען הקהילה, למען האנשים האלה שהם החלשים, ואתה מכבד את זה, ואנחנו מאוד מעריכים את זה, ואנחנו רוצים להגיד לכל החברים פה, בזכותם אתה עושה את זה, והם בזכותך קיימים פה. ואני רוצה באמת להגיד לך תודה, ותמשיך בעשייה שלך, ואני מאוד מאוד מעריך אותך. וחברים, בקרב של עידן, בואי אמא, בואי, גם הסבתא, בואו, אתם עומדים פה, תראו את הקרב של עידן. אוקיי, אז אני רוצה להזמין לשולחן, איפה המתחרים? עידן, איפה הוא? בבקשה, איגור. להקשיב לשופט. אני אומר בואו, ואתם מתחילים, אוקיי? הכל ישר. גו. עודד את עידן, עידן. טוב מאוד, קצת. הלאה, שעליך לעידן את המדליה. מחיאות כפיים לעידן. וכולם בואו ליד עידן אלוף. קדימה, כל הקבוצה. כל הכבוד. אלופים כולם, כל הכבוד. וגם היום במיוחד עידן חוגג 16